אהלן אהלן, ברוכים הבאים לערוץ החדש שעשיתי, AK Gaming and Chill, אני אסף. הרבה זמן רציתי לעשות איזשהו ערוץ יוטיוב של גיימינג, אה, בעיקר משחקי אינדי, כל מיני משחקים שנראים קצת כיפים ומגניבים. לא סגור בדיוק אם זה יהיה משהו קבוע על משחק אחד או כמה סגנונות בכמה דברים, אבל נזרום, נראה איך זה הולך. אה, ברמת העיקרון, זה אחד המשחקים שלאחרונה פשוט התאהבתי בהם. הוא כבר יצא ל-1.0, זה משחק מעולה. זה נקרא The Bazaar. זה בעצם משחק של קארד באטלר כזה, סגנון של הרדסטון, נגיד, באותו רעיון. מספר דמויות מגניבות, אנחנו ניכנס ואז אני אתחיל להריץ את הכל קצת יותר לעומק. הרבה מאוד גמבה, הרבה מאוד הימורים אם הדברים פה הצליחו או לא. אנחנו גם בסוף הרן הזה, אני גם אעשה קצת אנבוקסין. נראה, בוא נעלה את זה מול FPS. בסוף הרן הזה נעשה קצת אנבוקסין, יש פה תיבות עם קולקשנים. בעיקר אנימציות, דברים בסגנון כזה. בעתיד אני יודע שהם רוצים להכניס סוג של טרייד עם אנשים אחרים, נגיד אם אין לך את הקיצ'יין אז אתה יכול לקחת את שלי ואני מקבל משהו אחר, כל מיני שיט כזה. אז זהו, בוא נתחיל. איזה דמות? בוא נריץ נגיד סגנון, באמת שדולי מאוד כיף, אתם יכולים גם לראות. זה כל מיני אקספנשנים שיש. אקסטרה קלפים שהם בעצם ספציפית לדולי. יש לנו כמה דמויות, בוא נעבור רגע לדמויות. יש לנו את פיגמיליון, The Pig, מק ונסה ודולי. כל אחד יש לו את הסגנונות שלו, את הדברים שלו. אני מאוד אוהב את פיגמיליון, כי הוא בעיקר לקנות, למכור הרבה כסף. be big and hit big, כמו שאתם רואים. ודולי גם. דולי מי בוי, מת עליו. בואו נעשה משחק של דולי. נראה אולי נצליח להשיג קצת דינוזאורים. כיף שהצטרפתם. בואו נראה מה יש לעשות פה היום. אחד הדברים הכיפים פה זה שכל רן יהיה אחר. זה מענה מאוד. בואו נראה. טוב, איך המשחק עובד? אז המשחק עצמו עובד לפי שעות. זה משחק שהוא PvE-PvP. זה הקטע שלו. כל תור בעצם, כל אינקאונטר, זה שעה אחת. אז אני מתחיל פה, זה מספר הימים שיש. עובר את השעות, כאן יש לי אינקאונטרים, שזה יכול להיות חנויות, רנדום אינקאונטרס, כל מיני דברים כאלה. ואז יש לנו פה את הקרב הראשון שלנו, שזה PvE, שכשאנחנו נעבור אני אסביר איך הדברים שם עובדים, ואז עוד שתי אינקאונטרים, וכאן, כשאנחנו מגיעים חזרה, זה בעצם הקרב הראשון של אותו יום, שזה יהיה קרב נגד שחקן, לא אונליין, אלא בעצם מישהו שבאותו רגע נתון, באותו פאץ', באותו הכל, זה הבורד שלו, ואני רנדומלית משחק נגדו. זה מגניב. אז בואו נראה איפה אנחנו מתחילים. קודם כל כאן יש לנו את ה-HP שלנו, את החיים. זה הסטאש, שאנחנו יכולים לשים פה דברים, עוד קלפים שאנחנו בונים בבורדים שלנו. זה כסף, income, זה כמה כסף אני מקבל בסוף רן שלם, וזה כמה כסף שלי כרגע. הבורדים זה גם, יש פה כל מיני דברים מגניבים שאפשר לשחק איתם, לפתוח פורטל, ממש נחמד. יאללה בוא נריץ. אופציה ראשונה, אם אנחנו מתחילים עם אקסטרה כסף ו-income, enchanted item, שאנחנו נעבור על זה ככל שנראה, או גולד טיר סקיל. האייטמים בעצם מגיעים לבורד שלי ונלחמים נגד הבורדים האחרים. הגולד טיר סקיל נמצאים פה, למטה, סקילים. בואו ננסה, מה אתם אומרים? בואו נעשה גמבה. בואו נלך על enchanted item. אופה. אוקיי. כמה דברים ראשונים, אתם שמים לב שיש לנו נגיד את הטוקסיק ארק בלאסטר. הוא עושה 20 דמג' ברמת העיקרון, והאינצ'נטד שלו זה שהוא טוקסיק. זאת אומרת,
אם הוא לא היה enchanted, זה היה רשום לי ארק בלאסטר. אני יודע שהוא small, הוא weapon, הוא tech, זה הטאגים שלו. כל 6 שניות הוא עובד, ו-when you use another tech, אם יש לי עוד טקים בבורד, הוא עושה לזה charge לשנייה אחת. זאת אומרת, קופץ שנייה. מאוד מגניב, מאוד איכותי, אפשר לעשות עם זה אחלה בילדים. אז הוא בעצם, הוא עושה poison ל-10% מהדמג'. אז הוא יעשה 20 דמג' ושתי poison. יש לנו פה turbo crude tool, שהוא עושה charge one tech item ו-haste one item for 3 seconds, זה מההרחבה החדשה. או shielded first aid, אני אוהב אותו. הוא עושה heal ל-20, הוא עושה haste לשנייה, haste זה מוריד בחצי את הקולדאון של אותו אייטם, והוא עושה shield באותו גודל בעצם של ההיל. אז במקרה הזה הוא עושה 20. בואו נלך על... בגלל שאני רוצה לעשות משהו עם דינוזאורים, הרחבה חדשה, אז בואו נלך אולי על Turbo Crude Tools, יהיה מגניב. אוקיי. עכשיו בעצם אחרי האינקאונטר הראשון, אפשר לקרוא לזה, אתם יכולים לראות פה שיש לנו את ה-XP. ברגע שאני מגיע לכאן, אני בעצם עולה רמה. ואז הבורד שלי נפתח עוד קצת ועוד קצת עד שהוא מגיע לסוף. ובנוסף לזה גם החיים שלי עולים, ואני מקבל תמיד איזשהו משהו לעשות. אתם תראו את זה. יאללה, אינקאונטר ראשון. אז אתם רואים, אנחנו התקדמנו ביום. אינקאונטר ראשון, מה יש לנו פה? אנדי, שהוא מוכר אייטמים קטנים. סטריין משרום, שאני לא זוכר בדיוק מה הוא עושה. הם משנים את זה כל הזמן, או 3 ברונז טיר ספר צ'יינג'. בואו נלך לאנדי, יש לי כסף, מערוץ. הופה. כל פעם שמוצאים את אותו קלף באותו רמה, זאת אומרת זה כרגע, ה-Crude Tools הוא ברונז. אתם יכולים לראות לפי המסגרת. אני יכול לשלם ובעצם משדרג אותו. אז במקרה הזה, אם אני משדרג, הוא יורד בשנייה אחת בקולדאון. אז בוא נשדרג כי יש לנו אותו. אגב, כרגע זה לא עושה לנו יותר מדי. כי הוא עושה charge לטק אייטם. והוא עושה haste, אבל אין לנו טק אייטם. בטרי זה טק. אפשר לקנות, לא חושב שאני אשתמש בו בינתיים. אז נשים אותה בסטש. אתם רואים? וואלאס. לא, בוא נעשה ריבול. אוקיי. לייזר פיסטול זה טק. נהדר. אגב, הפאסיב שלו, יש לו פאסיב לקלף הזה. If you have exactly one tech item, its cooldown is reduced by 1 second. זה אומר שזה, במקום שזה יהיה 4 שניות. וזה 3 שניות. אז זה נהדר, וזה רק אם יש לי 1. זה גם טק. זה גם טק. בואו נשאיר את זה ככה. אז אנחנו נצא לקרב רק עם לייזר פיסטול ועם הקרוד טול. בואו נראה מה יהיה. אינקאונטר ראשון. מה שאתם רואים פה זה יש לנו 3 בעצם מפלצות שאנחנו יכולים לבחור בהן. כל פעם שאנחנו נלחמים עם מפלצת יש לו את האופציה להוריד לנו משהו. פנג דינגלט יכול להוריד לנו, הוא מביא לנו 2 גולד, 2 XP ואייטם 1. הם נותנים פה את אותו דבר, כולם נותנים 2, 2, 2, מלבד אחד שזה הווייפר שלא קיבלנו אותו, שהוא נותן 3 גולד, כי יותר קשה. מה בא לי אבל? קייבר דרון יכול להפיל לנו את החנית שמשתפרת ככל שאנחנו מנצחים. אנטד קימונו זה שילד אייטמס. אני מת על הארט סטייל. בואו נלך על הפנג דה איגלט. אז כמו שאתם רואים, הוא נגד זה יש לו סקיל, your weapon זה 5 crit chance, crit זה לעשות כפול דמג'. יש לו את ה-HP, כשאנחנו מגיעים לכאן זה גולד אחד, גולד שני, ואז מנצחים. וזה מהבורד שלנו אנחנו יכולים לקחת דברים. בואו נראה מה נקרא. הפנגים דווקא יכולים להיות מגניבים, אם אני יכול לשדרג אותם. אז כמו שאתם רואים, הנה הוא עושה לו הייסט, אתם יכולים לראות את זה, לא עברתי על זה באמת. אז הוא עושה הייסט, זאת אומרת שזה לא 3 שניות אלא זה 1.5 שניות, הוא עושה 8 דמג'. וכשזה מגיע אחרי 5 שניות, אז הוא עושה איזה צ'ארג' גם לשנייה. עבד 13 פעם, עשה 104 דמג'. זה עשה 5 פעמים ו5 הייסט. מעולה. פלט. אז פלט אני פשוט מוכר את זה בשביל כסף. אתם רואים שמאל ולוט. בואו נשמור את זה בינתיים. לא יודע אם אני אצטרך.
כרגע לא צריך כסף. אוקיי, סנק טיים. אנחנו יכולים לקבל 20 מקס HP פר לבל, אז כאילו בגלל שאני רמה 1 אז 20. טייני פרי מונסטר, אם יש לי פרנד, אם יש לי חבר, טאג של חבר, אז אני מקבל ממנו סקילים, אבל אין לנו. נכון? לא. קוויקסל, היא מוכרת small ו-medium items. סבבה שיש לי רק 8 גולד, ולעשות רי-רול זה 4 גולד. אבל אני צריך משהו לנצח את הבורד. שאני אלך על טייני פרי מונסטר. בוא נלך קוויקסל. בוא נראה מה יש לה. או. יש לי פה גם לשדרג את הפיסטול לעשות כפול דמג' בעצם, 16 דמג'. בוא נביא. זה גם מהרחבה. דיינוסור. אני מת על הגרפיקה שלהם. הוא small weapon friend, relic dinosaur tool vehicle. יש לו את הכל. הוא עושה 10 damage. This item cooldown is reduced by 3 seconds if you have at least 4 or other dinosaur tools or relic. כרגע יש לי רק relic אחד. אבל בוא נביא. ואני אעשה אחלה damage. קיסר מנייף אני לא אביא, ורירול אני לא אעשה כי... אין לי פה משהו יותר. אוקיי. זה level up. אז עשינו את ה-level up הזה, קיבלתי קצת HP, 50. הבורד שלי נפתח לעוד אייטמים, כמו שאתם רואים. וקיבלתי אינקאונטר. האינקאונטר הזה זה להגיע לפיפ, שהוא יביא לנו סקיל טרי. אז נגיד פה, right-handed האמת יכול לעבוד מעולה. זה מביא ל-weapon שלנו עוד 20 damage. ואם אני, זה ה-right weapon, right most weapon. אז אם נגיד אני שם את זה פה, זה יקבל עוד 20 damage, זה נהדר. The first time is an item each fight, shield equal to 10% of max HP, זה שילדים, אני אעבור איתכם על זה גם. ופויזן, אין לנו שום דבר שעושה פויזן. פויזן וברן זה כאילו לעשות damage over time, זה נזק לא מתמשך. בואו נלך על זה. לייזר פיסטול, יאללה. מיטסוורט אותו דבר, אין לי כסף לזה. ג'אנגל רוינס יכול להביא לנו כל מיני... לא יודע, אייטמים, פרנד אני חושב, אחד הדברים, כאילו להשיג עוד פרנד כמו זה, או להביא אחד אינקאם. אחד אינקאם זה טוב. בוא נביא ג'אנגל ווינס, יאללה. זה טול, זה לא פרנד, אוקיי. בוא נעשה 3 לוט אייטמס. אוקיי, לא עוזר לי יותר מדי עכשיו. אבל בוא נשאיר אותם בשביל פלקס, מה שנקרא. PvP ראשון. נגד ונסה. זה בעצם ונסה שהיה באותו סיטואציה כמוני, בבורד שלה. בואו נראה מה יש לה. אוקיי. פויזן. קטפיש. כל פעם שהוא מקבל הייסט, הוא מקבל 2 פויזן. ואז הוא עושה פויזן כל 5 שניות. פויזן עובר מעבר לשילדים, אבל הילים וריג'ן, וככל שנעבור על זה אתם תראו יותר, הם מורידים אחוז מסוים של פויזן. כרגע אין לי הילים, אין לי שום דבר. יש לו enchanted item, הוא לקח בהתחלה, שהוא עושה slow לשנייה אחת. ו-life preserver, שזה בעצם בפעם הראשונה שהוא מת, הוא עושה heal ל-200, אז כאילו יש לו second chance כזה. המרכזי זה rocket boots, שהוא עושה haste, הוא מגביר את הקצב של 2 אייטמים לידו. אז זה כל הזמן מקבל אקסטרה פויזן. רואים, הוא התחיל ב3, עכשיו כבר 9. בוא נראה אם נרצח את זה. אין לי בספק. אנחנו על 35 פויזן. אולי אני ארוג אותו, אבל היה לו עוד את ההגנה פה. never lucky. עכשיו, ברגע שמטתי, אז הפרסטיג' שזה בעצם החיים של המשחק, ירד לפי היום שאנחנו נמצאים בו. בוא נראה. ויום שני, אני מקווה שנעשה קצת יותר טוב. Sharpen in Kit, אנחנו מקבלים משהו שמעלה דמג' למשהו מסוים. טייני פרי מונסטר זה איפה שהיינו. וקיוריו, הוא מוכר דברים, כזה סוג של ג'אנקים, עוזרים קצת. בוא נביא...
אז יש לנו friend, בגלל שאנחנו טייני פרי מאנסטר. If you have a friend, choose one of two skills. אז אנחנו מקבלים משהו, בוא נראה מה נקבל. כל פויזן באמת. טוב, אולי יהיה לנו בילד של פויזן בסוף. אנחנו יכולים לקבל איזשהו אייטם שעושה סלואו. מנדלה הוא בעצם לוקח אייטם מסוים ועושה לזה רירול. לא נראה לי שמה שאני רוצה לעשות לו רירול עכשיו. אגב, אם אני אעשה רירול למשהו שיש לו אינצ'נטמנט, האינצ'נטמנט ממשיך, שזה יכול להיות טוב. בוא נלך ג'יי. בוא נראה מה הוא נותן לי. עוזי זה תמיד נחמד. עוזי הוא מאוד מהיר, הבעיה שלו זה שיש לו אמו. בעצם אחרי 6 פעמים, אז 12 שניות, הוא יפסיק לראות. אבל בוא נביא. יש לי פה משהו שמעלה אמו. Solar Farm. Haste your items for 1 second, gain 6 regen. אבל when you burn, charge this. אין לי שום דבר שעושה burn. נכון? לא. אני לא רוצה להוציא. גם אין לי 12 גולד בכלל. פלזמה גרנייד. עושה burn לשנינו, ו-slow all enemy item for 1 second. לא, בוא נעשה רירול. Red Firefly, הוא עושה burn, אבל ברגע שמשהו לידו עושה haste or slow, אז הוא עושה charge. זה יכול להיות נחמד לי. בוא נביא אותו ואז אני אשים אותו ליד זה, שעושה charge. הייתי רוצה גם להביא את הסאטקום. לא בשביל לעבוד איתו, אבל כי בכל תחילת יום אני מקבל פרנד, אז זה יכול להיות אחלה להביא כסף. בוא נביא את זה בינתיים. יאללה, לקרב הנוסף. קרבות האלה. עכשיו, כשעברנו את הקטעים הראשון, אתם יכולים לראות שיש לנו את המסגרת. המסגרת היא מראה בעצם האם הקרב קשה יותר או קשה פחות. יש לנו גולד, סילבר וברונז. אני לא כזה חושב שאנחנו ננצח את בוריר, כי הוא מאוד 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 חזק. אבל אתם רואים שהוא מביא יותר גולד נגיד מאשר רוג סקרפר. רוג סקרפר, יש מצב שננצח אותו. שאלה זה אולי אני אביא נגיד, אבל זה טק. ואז זה יורד אני לא יודע אם ננצח את הרוג סקרפר כי הוא עושה הילים ושילדים. יאללה בוא ננסה, אתם יודעים מה? בוא נראה מה יהיה. יש לו סלואו, יש לו דמג', יש לו היל. זה כל פעם שהוא עושה שילד הוא מקבל יותר דמג'. עד שאני עושה יותר דמג' מה שחשבתי. טוב, כי זה עושה צ'ארד וזה 36 דמג' זה לא כזה קצת. זה ייקח קצת זמן בגלל ההילים שלו. אם הקרב נמשך, זה מה שבעצם קורה עכשיו, אם הקרב נמשך יותר מ-30 שניות, בעצם מגיעה סופה. שהסופה היא מורידה דמג' לשני האנשים פה, אני לא אספק לראות את הסופה. היא מורידה דמג' לשנינו, אבל בעצם ברמה מאוד מאוד מהירה, כדי שהקרב לא יימשך סתם. וניסל, קיבלנו גרנולה בר. גירנולה בר. הופה, למה ריקונקט אין? מה קרה? הסתדר. גירנולה בר. When you sell a tool, this gain plus 1 max ammo. עושה שילד ל-30, לא כזה מעניין אותי. בוא נביא ופל. נראה מה אנחנו מקבלים. קיבלנו את המלט. When you slow charge this 2 seconds. אני לא עושה slow נראה לי. לא. אני לא עושה slow. נשאיר אותו אבל בינתיים שיהיה. אוקיי. עכשיו למרכזי של דולי, של הדמות שאנחנו משחקים. בעצם דולי, כשאני מגיע לבל 3, אני יכול לבחור קור. קור זה בעצם אייטם שעושה משהו מסוים, ובדרך כלל זה הוא עושה דמג' או שילד או ברן או כאלה.
כשאתה משתמש באייטמים משמאל תעשה ככה, כשאתה משתמש באייטמים מימין תעשה ככה. משהו סגנון כזה. אז נגיד, קריטיקל קור עושה 50 דמג', יש לזה ולכל הדברים מימינו 30% קריט, זאת אומרת 30% סיכוי לעשות דמג' כפול. כשאני משתמש באייטם לשמאל שלו, אני עושה לזה צ'ארג', אני מדלג שנייה בשבילו. וכשאני עושה קריט, אני אותו דבר מדלג. Weaponize Core עושה בדיוק אותו דבר, רק נותן דמג' במקום קריט. דקור, הוא עושה צ'ארג' לכל האייטמים מימינו. הוא בעצם עוזר לי לעשות יותר מהר. האמת שדקור יכול להיות אחלה. Weaponize Core, כי יש לי הרבה weapons. בואו נלך Weaponize Core, יכול להיות מגניב. אז עכשיו נגיד מה שאפשר לעשות, זה שכל דבר שהוא לא weapon, אני יכול לשים משמאל. אפילו weapon פשוט מהירים. ואז אני גורם לזה שלכל שאר ה-weapons שלי יש extra damage. אתם רואים כי זה, כשאנחנו משתמשים באייטם לשמאל, אני עושה charge. When you use any item to the left of this, charge this. ואז הוא יקבל charge, ואז ייתן 20 damage כל פעם. זה הרעיון לפחות. Candy Stash. זה לקבל שוקולד שמביא לי קצת חיים. The Lost Crate זה עוד פעם כל מיני אינקאונטרים כאלה ואחרים שמביאים לנו דברים. במקרה הזה זה לקבל או סקיל רנדומלי או מידיום אייטם רנדומלי. מידסוורט הוא מוכר סילבר אייטם שזה יקר. אין לי כסף לזה כרגע. בוא נביא מידיום אייטם. הרמדילו. הוא אמנם עושה דמג' אבל הוא לוקח שתי מקומות ו-when you shield charge and the shield. טוב. אקונומי. בוא נמכור אותו. שיג עוד כסף. לא זוכר, אמרתי את זה. אני יכול למכור כל דבר. אז אני יכול למשוך, למכור אם אני לא רוצה אותו ומקבל אקסטרה כסף. עוד ונסה כמובן, כולם משחקים ונסה. היא כבר ניצחה אחד. אתם יכולים לראות שיש לה פס כחול אחד ליד בגביעים. בואו נראה מה יש לה. לרוב ונסה אוהבים ללכת על one item, one weapon build או דברים כאלה. בואו נראה. הרבה פויזן, עוד פעם, יש מצב שזה וננסה שעוד נלחמנו נגדה. זה aquatic items, גם מגניב, אולי אני אעשה את זה מתישהו. אתם רואים זה כבר על 70 דמג', 96 דמג'. למרות שאנחנו עושים סקיילים דווקא יפים. בואו נראה אם נצליח לעשות את זה. יש לו הרבה הילים. כן, אנחנו מנצחים. 31 קדימה. לא מאמין, אנחנו עושים את זה. על הסנדסטור ניצחנו. טוב, מגניב. יופי. לנצח מוקדם זה טוב, כי אתם לא מבינים איזה בילדים יש בסוף. כיף ארמורי. הוא מוכר לנו דברים שקשורים ל-HP ושילד. אנחנו לא עושים את זה, אנחנו יותר בקטע של... זה הפרנד שקיבלנו ממנו. מה הקטע עם הפויזן? מה המשחק רוצה להגיד לי? או לקבל שוקולד שמביא לנו HP, או get an item. בא לי דברים שמביאים לי HP. זה פשוט נעיף פה כמה דברים לפני מקום, כי אפשר להשיג 5. אז יש לי פה 4. אני צריך... בוא נעיף את זה. נעיף גם זה, אני לא אשתמש בזה. פה יש לי גם אפשרות לקחת ברונז שזה בחינם, שזה נראה לי 50 HP סך הכל. סילבר שזה 15 או 20. וגולד שזה 30. אבל לגולד ולסילבר אני צריך לשלם. בוא, אין לי הרבה כסף, בוא ניקח... אופה. זה... ברקן הוא חנות שמוכר לי אייטמים, סל מידיום and large items, אבל הוא עושה ביי לסמול אייטם שלי לפלוס 1 value. אז אם נגיד עכשיו שוקולד שלי שקיבלתי בחינם הוא לא שווה כסף, אז זה אומר שאם אני הולך לברקן, אתם רואים הכל עולה, וזה שווה 1. אז עשיתי 5 גולד על הדבר הזה. נקור גם את זה כי אני לא צריך. טנקי אנקי, דינוזאורים, אבל אין לי את
אין לי את הקור של הדינוזאור הזה. When one of your dinosaur deal damage, gain that much shield. לא נראה לי שנלך על זה. Forklift, עושה 50 damage אבל 10 שניות זה ארוך. If you have another tool, apparel, tech, weapon or friend, this is 25 damage for each. שזה יכול להיות נחמד דווקא. בוא נראה איך. לא עשיתי אף פעם ברן עם Forklift. When is an adjacent item, charge this 0.5 second. אוקיי, בוא נראה. ריילגן. ריילגן זה טוב, כי כל פעם שאני משתמש בטק, הוא עושה צ'ארג'. יש לי פה טק, אבל זה, אם יש לי רק טק אייטם אחד, אז הוא מוריד איזה קולדאון, אז כאילו אני כבר לא יכול להשתמש בקרוד טולס, כי יהיה לי יותר מטק אחד. זה בעצם בכלל, לא שמתי לב שבכלל נכון, יש לנו פה עוד טק, יש לנו שתי טקים, אז זה לא כזה רלוונטי. שאלה זה מה, אני אלך פורקליפט או ריילגן. פולס רייפל הוא עושה דמג' עם מולטיקאסט. מולטיקאסט זה אומר שאנחנו עושים דמג' כמה פעמים, במקרה שלו זה עד 3 פעמים, כי הוא אומר שיש לזה מולטיקאסט אחד, זאת אומרת שהוא עושה פעמיים, אבל אם הוא צמוד לחבר אחד אז יש לו 1, ואם זה רק החבר בודד אז זה כפול 2. כאילו סך הכל 3 מולטיקאסט. לא נראה לי אני אלך על זה. השאלה זה אם אני אלך על פורקליפט, על מלגזה, או שאני אלך על הריילגן. מעניין. בוא נלך על הריילגן. אני חושב שעשיתי גם בנים ריילגן. נמכור את זה. אוברבייק חוליגן. אני רוצה להגיד שאנחנו יכולים לנצח אותו, אני רק לא בטוח. האם אני יכול להכניס את ריילגן לפה? בוא נגיד לא טק, לא טק. זה גם לא טק, אבל... זה לא טק, אם אני נגיד עושה דבר כזה. אז זה טק הוא עושה צ'ארג', זה טק עושה צ'ארג', זה טק עושה צ'ארג', האוזי נותן פה כמה פולסים ראשוניים טובים, האמת שגם הבטרי זה יכול להיות לי ממש טוב. כי הבטרי הוא טק דבר ראשון, אבל הוא עושה charge the item to the left of this שנייה. זה אומר שהוא יעשה 3 שניות של charge. בוא נלך על זה. אני רוצה לעשות את זה. נוותר על זה כרגע, על ה-code tools. בוא נראה מה יש. אוברבייק חוליגן הוא ממש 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 מהיר. הוא עושה מלא דמג' מאוד מהר. אני לא יודע אם אני צריך להרוג אותו. אבל אני לא רוצה לפספס את ה-XP. פרוסט סטריט צ'אלנג'ר, דברים של פרוסט, לא כזה מעניין אותי. אוג סקרפר, מה הוא יכול להבין? אני כבר לא זוכר. בוא נלך על אוג סקרפר. יכול לתת לי את זה שנותן לי אקסטרה דמג'. טוב, בוא ננסה. בוא נראה איך זה נופל. ו-120 דמג'. ו-150 דמג', לא, 140 דמג'. יופי. ג'אנקיארד, ריידבוט, ריפרבוט. הוא עושה heal when you sell this you left must heal item again 15 heal אבל אין לי heal item. טוב, בוא נשמור את זה. אני יכול לקבל שילדים לפעם הבאה, אני יכול לקבל עוד מקס HP וכל מיני דברים, מה שאני יכול ללכת לחנות. קבל עוד היל וגם וריג'ן. יכול להיות טוב דווקא. בוא נראה מה יש לי ולפאק. שדרוג לאוזי זה עוד 2 אמו. ממש אני בעיה עם זה. קול LED זה עושה סלואו וזה טק. יכול להביא את זה. שאלה זה אם אני אעשה רירול. קליפטוט. כי יש לי כסף למכור דברים, לא בא למכור הכל.
מה זה כבר יכול להביא לי? יאללה, גמבה. הרוקט לאנצ'ר הוא טוב, הוא לא טק אם אני הולך על ריילגן. נייטרוג'ן המר, זה ממש טוב. אבל 8. ואין לי דברים שעושים פריז. כי הוא עושה פריז, אבל כשמשהו עושה פריז, הוא עושה צ'ארג' ומקבל אקסטרה דמג'. לא, אני יותר. יאללה, בוא נכניס גם את הקול LED. אתה יודע, אני אכניס גם את הטורבו. יאללה. בוא נראה מה נעשה פה. אוקיי, עכשיו יש לי את האפשרות לעשות או לשדרג ברונז אייטם, נגיד לשדרג את הריילגן יכול להיות טוב, או את הבטרי, או לקבל סקיל. נראה לי שאני אשדרג את הריילגן, כי לדעתי זה מוריד לו שנייה ומוסיף לו איזה 50 דמג' או 100 דמג'? 150 דמג', אוקיי, והוריד לו שנייה. זה ממש טוב. מיטל, אין לי כסף. בוא נקבל 3 צ'וקולד. צ'וקולד. נמכור, נביא קצת מקס HP. אוקיי, עכשיו אנחנו נגד פיגמיליון שניצח כבר 2 קרבות. לא פשוט. מטל סקין, אז דרך אגב. אני רק רוצה עוד בורד חדש. מה יש לו? הרבה שילדים, הרבה דמג'. הרבה דברים חזקים, הוא עושה לי מלא שילדים, אני לא מצליח לנצח אותו. אוקיי, נראה בינתיים טוב. נראה טוב. אחלה, איזה כיף. יש לו בעצם Enchanted יו-יו, שזה shielded יו-יו. שכל פעם שהוא עושה use adjacent item זה עושה charge של 2 שניות, וזה כולה 4 שניות. בדיימונד זה עושה charge ל4 שניות, וזה מטורף. אני עשיתי עם זה בילד פעם אחת, משהו פסיכי. אחלה בורד, מגניב. אבל, סלבי. invest in yourself, חשוב מאוד חבר'ה. 2 אינקאם, יכול להיות לי טוב כי 7 אינקאם, 5 אינקאם זה קצת. וואלה, סיו. רד פיירפליי סיו, אמלט גם, ודאי לא גם. אין מה לעשות איתם. קינה מביאה לי נון ופנס, אני בוופנייז קור, לא רלוונטי, בוא נחל 2 אינקאם. small shield item, lost crate, אם אתם זוכרים זה מביא לנו או medium item או skill. סילביה מוכרת לי silver tier items, אני יכול לקבל שדרוג לרייל גם. גמבה. never lucky כמובן. לא משהו רלוונטי, אני אעשה רירול. לא. כן? לא. יאללה, עוד אחד. פליים ג'אגלר, לבל 7, הוא עושה מלא ברן, מלא. בלאדריף ריידר יכול להביא דברים שמשדרגים לי את האמו אייטמס. אוטלנס דרוויש, בוא נלך על הריידר. את זה אני אשמח. לפטמוסט אמו אייטם אז פלוס 2 אמו. ואז אני אקבל את זה לאוזי, זה נהדר. האוזי כל המטרה שלו זה שאני עושה פה צ'ארג' וזה יותר מהיר. זה לא היה לי ספק שאני אצליח. בסה. קוז נסט. זה טוב אבל ל-one weapon build. If you have exactly one weapon, אז הוא מקבל life steal. זאת אומרת שכל פעם שהוא תוקף הוא מקבל חיים בחזרה. ו-40% קריט כמובן, שזה מטורף, אבל אני לא הולך על one weapon, זה לא הבילד שדו לי. אני בספק אם אפשר לעשות איתו one weapon כמו שצריך. ונסה זה מעולה לה. נעיף את זה. get a weapon, או מנדלה טרנספורם, או איילאסל weapon. תח אני צריך. בילדוזר זה היה מעולה אם היה לנו מלא חברים, כי בעצם כשאני משתמש בחבר, הוא מקבל 10 דמג' וכל החברים שלהם קולדאון רדיוס של 10 שניות. של 10%, סליחה, 10 שניות. רוקט לאנצ'ר לא... פולס רייפל הוא אמנם טק. של זה אם אני יכול להביא סמול פרנד. בוא נקנה אותו. אני יכול להביא את קריס ארמי נייף, איזה טק.
ארק בלאסטר זה גם ממש טוב. שתיהם באמת ממש טובים לי. אני אעיף את הג'אנקיארד רק בגלל שיהיה לי כסף לזה. השאלה זה מה לי משנה. זה אומר שאני צריך להזיז את האוזי נגיד. אבל שהוא מאוד מהיר. בוא נראה. 2, 4, 6, הוא סף זה 5, עושה 3, אז לא, זה כאילו, אם כל 2 שניות, אז כדי לעשות 3 פעמים, כמו הפולס רייפל, אם אני אשים אותו, אתם תראו, אתם רואים כפול 3. אז פולס רייפל כל 5 שניות עושה 3 פעמים בעצם צ'ארג', והאוזי 3 פעמים זה 6 שניות, אז זה יותר טוב. השאלה זה אם אני רוצה אולי להעיף את הלייזר פיסטול נגיד, בשביל הארק בלאסטר, כי כל פעם שאני עושה use another tech הוא עושה לזה charge. בטריה היא טובה בינתיים. הוא עולה לי איתי, יש לזה קצת reconnecting issues, לא יודע למה. בואו נריץ לזה בינתיים. יאללה, לבל אפ יהיה מעולה, וסילבר טיר סקילס, סנל סקילס, אופה. טוקסיק פליים זה ממש טוב למי שיש לו בילדים של טוקסיק ושל פויזן וברן. פריז אין לי, Machine Learning. When you buy or upgrade this, upgrade the core. זאת אומרת שהקור שלי ייתן 30 דמג' אני חושב, וירד לו שנייה בקולדאון, זה מדהים. זה גוד, כן, 6 שניות ו30 דמג', מעולה. סליחה, בדיוק אשתי הגיעה. קשה להיות גיימר ואבא, ונשוי כמובן. טוב, בוא נחזור. איפה היינו? JJ, sell items. או לקבל שוקולד. את זה אולי אני אעשה לזה ריקול. זה מנדלה, נראה. בוא נראה מה ש-JJ למכור. בדרך כלל יש לו דברים טובים. אתה מאחזור את ה-JJ. אופה, שדרוג לבטרי זה מעולה. עכשיו הוא יעשה צ'ארז ל2 שניות, שזה מדהים. אז זה כל פעם שהבטרי עושה, וואי, זה חבל זמן ביחד. The item to the left of this is a vehicle, and as its cooldown reduced by 5%. אפשר להביא את זה. יאללה, בוא נביא נראה מה יהיה. בוא נמתור שלו למתיני. יאללה, עוד קרב חבר'ה. אוי, סקין מעולה. בורינג. כל הפיגים יש להם את היו-יו, וואי, אני מת על הבורד הזה. כזה וייב. יוצא דמג' יוצא דמג'. יפה מאוד. טוב, הייתי מאוד קרוב למות, כי נגיד בסיטואציות בואו נראה כמה היו-יו עשה נגיד לצורך העניין. 5 פעמים 145 דמג' זה 3 פעמים. זה הקטע, הוא שם ליד הדברים של מולטיקאסט, גם היה לו ריגד כמובן. ריגד זה כל פעם בפעם הראשונה שאתה משתמש באייטם, הוא עושה הייסט לכל האייטמים שלו. קשוח. אבל 3 ויקטוריז עמדו לי על ההתחלה. יפה. לא רגיל. סטאדי אני יכול לקבל עוד 1 XP, אז בוא נראה שנגיד 2 XP, ניצחון זה יהיה 1, 2, 3, אני אעלה לבל מוקדם, זה ממש טוב. השאלה זה אם אני אעלה לבל גם ככה, בוא נראה איך זה אני אהיה כבר פה. היום הבא אני אהיה פה, כן אני אעלה לבל גם ככה, אז לא כזה חובה.
small item, יכולים לשדרג לי את קריס ארמי נייף, להוריד לו את הקולדאון. הוא לא עושה יותר מדי, הוא פה רק כדי להיות פרנד בשביל הפולס רייפל. איזה small item אני רוצה אבל? קיבלתי את קליקו. לא ראיסי. ככל שאני אשחק בזה יותר, אם תאהבו את זה, אז אני אסביר יותר ויותר. נעשה כל מיני בילדים, נעשה כל מיני דברים, אנחנו נזרום עם זה. בוא נלך, בוא נראה אם יש לו משהו למכור לי. יפה מאוד, פולס רייפל. אומגה ריי, אין לי שום דבר שעושה ברן, הוא משפר דברים שעושים, ששורפים. קריפטו זה אקונומי, אבל אני לא צריך. לא, שום דבר לא עושה פריז, לא. זה שעושה, מתחיל ב-44 דמג' זה מעולה. מידיום אייטם אני יכול למצוא פולס רייפל חדש, יאללה בוא נפס. רייסקאר זה vehicle. When you haste charge this, אני לא עושה haste. לא. די-ג'יי. פעם קורא לו די-ג'יי רובוט, עכשיו סירקט ברייקר, מגניב. Rest your friends when you buy this can one nanobot. אני אעשה עם זה בילד מתישהו, אבל עכשיו זה לא שלנו. גולד בריק בריי, בריק בריק. גורג'ן נובל. הוא שם לפויזן ופריז. כאילו אף אחד מפה לא באמת מוריד לי משהו שאני צריך. אולי סברטוט יש לו סקיל שכל הסמול אייטמים שהם בדיימונד, זאת אומרת מעל גולד, הם ב-30% קצרים יותר. וזה קשה להשיג את זה, אבל בוא נראה אם אני אצליח. 20%, סליחה. שייני פיין גם יכול להיות טוב, אבל זה לא טק. שייני זה אינצ'נטד, שבעצם נותן לו מולטיקאסט פעמיים. אז כל פעם שהוא תוקף פעמיים. זה לא 20, זה 40. סרוויסס, בוא נראה מה נקבל. שייני פנג, אוקיי, זה מעולה, אבל זה לא טק, אז זה בסה. אלא אם כן אני אשנה עם זה משהו, או שאני יכול להחליף אותו. נגיד לשים את השייני פנג, שכל 3 שניות זה בעצם נותן לנו 2, אז 6 שניות זה 4. זה 5 שניות. זה כאילו אני יכול לשים את יכול להחליף אולי, לשים את האוזי. במקום פה, בוא נשמור את זה בינתיים. זה גם 16 גולד זה מלא. זה אני אעיף, לא צריך את זה. זה אמרתי שאני אעשה לזה גם רירול. קול LED. לא חושב שאני אשתמש בזה. אני מת לשדרוג של ריילגן. כמובן שפורקליפט תהיה פה. פולס רייפל זה לשלם 4 בשביל עוד 10 דמג'. אני לא יודע אם הכמות כסף שיש לנו זה מספיק לי לעשות את זה. תראו את זה חמוד. אפשר להרביץ לו? לא, אל תלך. אפשר. יאללה בוא נביא. פלזמה רייפל, הוא אמנם טק, אבל זה רק כשהוא עושה ברן, אז הוא משתפר. ריילגן, גם ארק בלאסטר. טוב, ריילגן אני צריך. אני מצטער שקניתי את הפולס רייפל עכשיו. טוב. אני צריך עוד 7. זה יורד בשנייה וזה עוד 250 דמג' ואני חייב את זה. זיסורד... טוב, אוקיי, יש לנו פה מלא דברים. קודם כל רגע אני חייב לקנות שייני פנג, גרסיאס מונומי. תביא לי רגע. 500 דמג' על 11 שניות, מעולה. ארק בלאסטר, אני יכול לשדרג אותו, אבל השאלה זה אם הוא ייכנס לי בפנים. ארק בלאסטר ממש טוב. אבל אני מאוד אוהב את הבטרי. מאוד מאוד אוהב את הבטרי. אני לא אקנה את זה בינתיים, רק אני מתלבט. זיסורד הוא טק, ולאייטמים לידו 10% קולדן פחות,
ויש לזה מולטיקאסט אם יש לזה לארג' אייטם. אם יש לי לארג' אייטם, שיש לי. זאת אומרת שנגיד אני יכול להוריד ב-10% לזה, אז 10% זה 0.6, זה 5.4, ו-10% מזה זה 1.1. זה מלא. אבל זה 8 שניות. וגם מה אני אחליף? אני אוריד את הבטרי, את פולס רייפל. זה טוב, אבל אני צריך דברים שעושים איזה שערים אחר. אוי, סליחה, אני עייף. בוא נשאר איתה על בלאסטר למקרה ואני אשתמש בזה, ונעוף עליו. סיידס. 2 גולד לכל טול, יש לי 4. סילבר לוט, 2 גולד וסילבר לוט, או סילבר טיר אייטם. בוא נביא סילבר לוט, כי זה יכול להיות דברים של קולדאון. אסקן של ריסיב, פדר. כשאני מוכר את זה, אני מוריד את הקולדאון ב-2% לכל אייטם שלי, זה מעולה. נראה לי שאני פשוט אשתמש בזה אגב. אז אתם רואים נגיד 11 בקולדאון, 10.8. 3.9, 5.9, 4.9. 6 ריג'ן לפי הלבל שלי, זה נחמד אבל JJ זה אייטמים, אבל מאונטין פס יכול לתת לנו דברים טובים מאוד. זה בעצם רנדומלי, זה גמבה. יכול להיות דברים טובים, יכול להיות דברים רעים, יכול להיות קרב שגם ייתן לי עוד XP. וגולד כמובן. בוא נעשה. אינקאם. יאללה, מעולה. 8 אינקאם יש לי. 8 גולד, 8 כסף בעצם כל תחילת יום. אוקיי, ונסה. קצת מתקשה, אבל לא אומר כלום. אם אני מנצח את זה, זה יהיה הניצחון הרביעי שלי, ופה אני מקבל 2 תיבות. אז בא לי. ואז גם נעשה פתיחה של תיבות. ג'ארג' לייט? מה זה? זה שלי. יש לו את האייטם שרציתי. Your small diamond tier items have their cooldowns reduced by 20%. אוקיי, קורה פה המון. אני לא אסביר לכם עכשיו, ברמת העיקרון, פרנדים, הרבה דמג', הרבה זה, אבל 550 דמג' פעמיים. אין לך מה לעשות נגד זה. טוב, זה אחלה בילד. אם לזה אני יכול להביא Enchanted. יש Enchanted מסוים שנקרא Obsidian, שהוא מכפיל את הדמג' של הדבר הזה. מטורף. ו4 ויקטוריז. שוטר רק פעם אחת. יפה. מה יש לי פה? small shield item לא רלוונטי. The docks הוא נותן לי 3 אופציות. אני יכול לקבל כסף, ואז או כסף ווופן, כסף ושילד, כסף וטול. לא צריך כרגע. יהיה תקרא בסי. ג'יי. שזה משחק מעולה. שום דבר פה לא רלוונטי לי. גם פה. מה הנגעות? אתה רוצה שאני חברים? בוא נלך. בוא נגדיל קצת את ה-HP שלי. אני אפילו חושב שאני רוצה קצת כסף. וכמה זה? 120 HP? לון שרק הוא ממש קשה. אבל נראה לי שיש לי מספיק דמג' להרוג אותו. פורמן זה... יש לו פורקליפט וכאלה, זוקיפר זה כמה חברים. בוא נלך על לון שרק. זה יכול להיות מעולה כי כשאני מקבל את זה יש לי פלוס 2 לאינקאם. בוא נראה מה קורה. 550, אופה. וואי, תקשיבו שזה מעולה. זה אחלה בילד. טוב, זה אחלה בילד. אם אני מוריד לזה עוד את הזמן כאילו, מטורף. מה אני מקבל? תקשיבו, זה אין. אני מקליט, יש לי כל המזון מגיע אליי. ATM. מדהים. אז לקחתי את זה במקום 10, במקום 8 יש לי 10. אני לא צריך את זה. למה מביאים לי weapons כשאני רוצה לעשות רירול למנדלה? לדבר הזה. לא בא לי סתם למכור את זה, כי אם אני עושה לזה רירול, אמרתי לכם, האינצ'נטמנט נשאר, אז אני אשאר לי משהו עם הייסט.
אבל בוא נראה מה יש לה להביא לי. אז הסורד הזה רודף אותי, אני מבין. כמה זה יהיה לי טוב, אבל בבילד הזה. נראה לי. קריס ארמי, נוריד לו בשנייה, למה לא? אתם רואים, הוא לא משתפר בדמג' ובשילד, הוא עושה 15 דמג' 15 שילד, אבל הוא יורד בשנייה, אז זה מעולה. זה עוד טק. upgrade silver or lower tier item. נראה לי בטרי. כי זה בגולד, זה בגולד, זה בגולד. נראה לי בטרי. כי אז עושה צ'ארג' ל3 שניות, אני עושה לו מלא צ'ארג'ים. מדהים. 700 שילד זה חצי מהחיים שלי לקראת הקרב PvP הבא. זה יכול להיות מעולה. מידל, הוא מוכר לי רק מידיום אייטמס, שחוץ מפולס רייפל, אין לי באמת משהו שנראה לי שאני רוצה. טמפררי בוסט זה קצת דמג' או קצת HP לקרב הבא, נראה לי אני אביא שילד. נגד דולי שלא הפסיד עדיין. בטח יש לו דינוזאורים. זה החדש, את ההרחבות החדשות, שאגב זה מעולה. לא, גם ריילגן, גדול. בוא נראה מי עושה את זה יותר טוב. אני ופנייז הוא קריטיקל קור. וואי, יש לו 62% קריט. אוקיי, השילד פעם מדהים. מטורף. אם לא השילד לא הייתי מנצח. יש לו פלוס מינוס אותו בילד כמוני, רק שהוא משתמש בזה שילד במקום הבטרי. באמת? הוא ניצח כל כך הרבה? וואו, אוקיי. טוב, נראה לי ריילגן זה ה-go-to, יש מצב שאנחנו מקבלים פה 10 ניצחונות? מדהים. שוב, מיטל לא רלוונטי. אירודרום נותן לי אופציה ללכת לכל מקום שאני רוצה, כאילו זה אינפינט רי-רולס. בוא נראה מה יש פה. נכון, שכחתי גם. באקספנשן פה, לא באקספנשן, עכשיו בסיזן של המשחק יש מה שנקרא אקספדישן. שאני יכול לקבל כרטיס, ואז ביום 9 אני יכול, בעצם זה לוקח את כל היום, ואתה עושה כל מיני דברים מגניבים. חד משמעית אני רוצה זה 20 גולד אבל, זה קצת בסה, כי זה בערך כל הכסף שלנו, אבל fuck it. טמפל אקספדישן. מעולה. יאללה, בוא נעשה רירול. טינקר מוכר פרנץ, שחוץ מקריס ארמינייף אנחנו לא צריכים שום דבר. עכשיו בוא נוריד אותו. טורבו רד פיירפליי. הוא לא טק, זה לא טוב לי, אני מעדיף טק. בוא טייס. צ'ילי צ'ארלס זה הרבה דברים של פריז. ג'ויפול ג'ק זה הרבה דברים של פויזן. והוא הרבה דברים של פויזן. אני יכול ללכת על צ'ילי צ'ארלס בשביל אקסטרה גולד. ואולי יש לו האייטם הזה, ACM הוא ממש טוב. אולי נעשה לזה רירול, בוא נראה. יאללה. הוא עושה מלא פריז, אבל הוא לא עושה דמג', זה הקטע שלו. הוא עושה מלא פריז, הוא עושה מלא שיט. נראה לי שהסקיילים שלי מספיקים בשביל לנצח אותו. כי שוב, כל פעם שהוופן האזכור עובד, אני מקבל 30 דמג'. זה ממש טוב. 144, קדימה, פול סייפל 1. רגע, סליחה. רק אל תביא לי משהו שרק קשור לפריז. תביא לי את ה-ICM. פן. never lucky. עוד קנדי. שתי קנדי. עוד נורמלי. JJ. בוא נראה מה JJ מוכר. שוב, לשדרג את זה ל-30 דמג' לא נראה לי. כאילו, לשדרג את זה לשלם 8 גולד, בשביל לשדרג את זה 10 דמג' דאק טייפ. לא. סולר פארם. זה טק, אבל זה רק אם אני עושה ברן. שום דבר. JJ, אכזבת. הופה. אז פויזן סקיל לא רלוונטיים לי. קריט סקיל, אין לי קריטים. אם הייתי לוקח את
קריט קור אז אולי, אבל גם לא רלוונטי לי. אורלין מוכר לי גולטר סקיל, בוא נלך על זה. If you use a vehicle, your items gain 20% crit chance. איזה באסה. מכרתי את הטרסטרס שהיו הופכים לי את הריילגן ל-vehicle. איזה באסה. לא נורא. טוב, בוא נעשה רירול. 6 גולד, וואי. If you have a vehicle, reduce your non-vehicle items cooldown. מה קורה עם הvehicle היום? טוב, בוא נביא defense grid. בפעם הראשונה שאני משתמש באייטם, אני עושה 35% שילד של ה-HP שלי. משהו. אוקיי, בואו נלך לדוקס הפעם, כי אין לי הרבה כסף. בואו נביא 2 גולד וופן. הטלטל זה של פיג. הוא יכול לעבוד טוב עם הוופן האסקור, כי הטלטל מה שהוא עושה, ככל שהוא מקבל דמג', כל 2 דמג' שהוא מקבל, שיש לו בעצם, זה מוריד לו את הקולדאון לשנייה. אבל אין לי דרך להשאיר אותו בוופן גבוה, אז ביי. אני אמכור גם את שניהם. יאללה ונסה. תחזבי אותי. רגע, אל תחזב אותי. תמיד ונסות קשות. יכול להיות שיש להם one weapon או מלא פויזן או זה. מה? לא, זה קורה פה. When you crit, deal 49 damage. הריילגן שלי פשוט הצגה, אבל זה עדיין זה מה שקורה פה. כמה פיראנות, הייתי שם אחי. אוקיי, הוא ניסה לעשות מלא הייסט, מלא קריט. הפיראנות עושות דאבל קריט דמג' עם 45% קריט. כל פעם שהוא עושה קריט הוא עושה 49 דמג'. הבילד מגניב, יכול לעבוד. אבל לא על הריילגן שלי קטנה. אנחנו קרובים ל10 ניצחונות. Non-weapon items, הדבר היחידי שיכול לתת לי זה בטרי, study או reroll. נלך על study. נביא קצת XP. אוקיי, weapons יכול להיות ממש טוב, אבל גם free loot אני יכול לקבל דברים של cooldown. השאלה זה אם אני מסתכן על פרי לוט שיכול להיות שאני לא אקבל דברים של קולדאון או ופנס שיש יותר סיכוי שאני אקבל מה שאני צריך, גמבה. קולדאון, נייס. או 2% להכל, או 3% נגיד רק לריילגן. אגב, הקולדאון עובד לפי כמובן ככל שהוא יותר גבוה, אז האחוז יותר משתמע, אבל נראה לי שנביא 2% לכולם. אפשר לפחות כמובן רק אחד. אז מ-10.8 ל-10.6. בסדר? משהו. הדרקון זה מלא פייר דמג', אינפרנל פריגט זה גם פייר דמג' וזה פויזן. בוא נלך לדרקון כי הוא נותן 3 XP. נקווה שאני צריך להרוג אותו. כי הוא קשוח מאוד. זה יכול להיות טוב, רג'נרייטיב. שאני פשוט סטרייט אפ, יש לי 20 ריג'ן. גם אני עושה אחלה דמג'. קדימה 610. שהוא התחיל לעשות בדיוק בזמן שהוא התחיל לעשות מלא ברן, בגלל הדרגון הארט. שזה double the burn of an item for the fight. זה עושה כל הזמן עושה לזה דאבל. וכמובן שאני אקבל את מה שאני לא צריך. עוד שאולי אני יכול להביא לריילגן פייר, ואז when you use a medium item, a burn item gain 9 burn. לא יודע, בוא נראה מה אני אקבל. בוא נביא לו... אופה, 10% קריט זה מעולה. עושים את זה, טייגל טליזמן. על הריילגן, נכון? כן. Non-weapon item, צ'וקולטה. או haste, slow and cooldown items. בוא נראה. נעשה slow and cooldown items. first aid היה בא לי טוב, אבל הוא לא טק. כנ"ל לא black spider וה-red firefly. עכשיו אתה מביא לי עוד פעם את הטרסטר, אני אומר לכם, סתם כזה בא לעשות לי משהו.
Charge the tech item to the right of this 1 second. When this gain haste, charge this 1 second. יכול לעבוד אם יהיה לי haste. שאלה זה אני מציא 8 גולד על זה. כן, בוא נגיד. burn item לא רלוונטי, temporary boost. יש burn item שהוא tech? אני לא זוכר. בוא נלך לסל items. power drill יכולה להיות מטורפת, אבל אין לי שום דבר שעושה haste, slow freeze, poison, burn. לא רלוונטי לי, וזה tech, אבל הוא עושה טרנספורם לסמול אייטם ואני אעשה פויזן לעצמי. הוא היידרוליק פרס, זה אייטם חדש שלא היה, בשבילכם כרגע הכל חדש, אבל זה אייטם חדש שלא היה במשחק. ממש מגניב האייטם הזה, אני רוצה לעשות איתו בילד מתישהו. הוא עושה דסטרוי לאייטמים שלי, לתמיד, אבל הוא מקבל את הטייפ שלו. וברגע שהוא מקבל את הטייפ שלו, אז הוא עושה דמג', הוא עושה 100 פעמים דמג' על הנאמבר טייפס. אז נגיד עכשיו, 3 טייפים, large, weapon וטול, אז הוא עושה 300 דמג' בעצם. זה מגיע לדברים כפסיכיים. אני אוהב את דיינזור. אבל אני לא עושה דיינזורים. יאללה. אם אנחנו מנצחים עכשיו, 7 ויקטוריז, זה אומר לנו שאנחנו מקבלים עוד 2 תיבות, יעני 4 תיבות. מה יש לכולם מוונסה? I'm a bit of a legend on Pelago. A legend on Pelago. אוקיי, מלא אקוואטיק. מה, מי מוצח פה? אני אפילו לא יודע. אני? לא, הוא. איזה באסה. טוב, יש לו פה בעצם את טורטוגה, שהוא מטורף. שזה, when you use another friend, charge this 2 seconds. עכשיו, האייטם הזה, הפסנתר, הוא גורם לזה שה-Jason items נחשבים friends. ויש לו פה dive weight שזה עם 9 מולטיקאסט, אז עושה לזה charge, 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 charge. 6 פעמים 3010 דמג'. כן, טוב, 3100 דמג'. אני צריך שדרוג לריילגן. צריך שדרוג לריילגן חובה, וזה הטמפל אקספדישן. עכשיו אתם תראו את זה, זה ממש מגניב. זה הולך לקחת לו את כל היום, אבל אם אני מצליח את הכל, זה מטורף. אובסידיאן דור זה דברים שקשורים בעצם טרייל אוף פיין, זה דברים של דמג' שזה בולני. טוקסיקס זה פויזן, ופליימס זה ברן, כמובן. בוא נחל אובסידיאן. ככל שאני בעצם נלחם במשהו קשוח יותר, ככה אני מקבל דברים יותר טובים. בולדר טראפ זה ממש קשה, אבל נראה לי שאני יכול לנצח אותו, כי אין לו הרבה HP. אני מקווה. אובסידיאן דה בולדר. זה הוא עושה דמג' לכמות HP שיש לי, אבל בגלל שזה אובסידיאן, שזה enchantment של דמג', אז הוא עושה דאבל דמג'. אז כאילו הוא יעשה לי, יש לי 2400, הוא עושה לי 4924. אבל הוא איתי. אני מקווה שאני אעשה את זה, שאני אנצח אותו כמה שיותר. מדהים, קריט על 10%, מדהים. פה אני לא מקבל שום דבר, כי זה חלק מהאקספדישן, נמשיך הלאה. עכשיו נראה לי נקבל בוולט, נכון? כן. וואו. וואו, אוקיי. בחיים לא קיבלתי את מה שקיבלתי עכשיו. קודם כל בוא נשפר לו את זה. פויזן לא רלוונטי, אני בכל מקרה מוכר. Bag of Jewels, 6 גולד לבריאות. Upgrade Hammer. When you sell this, upgrade your leftmost item. פסיכי. אני שדרוג בחינם. ברור שאני משתדרג את הריילגן שלי. אז תראו, 10.6 שניות, 510 דמג'. 810 דמג', 9.6 שניות. מדהים. אוקיי. עכשיו לקרב האמיתי. אם אני מנצח את זה, אני חושב שאני מקבל איזשהו משהו שזה בחירה מדברים מטורפים. בוא נקווה שאני אנצח.
לא בא לי לרדת בזה, כי אני כן מרגיש יחסית טוב עם הרלגן שלי. בואי ננסה. I am Comats. Comats, keeper of lost worlds, and I will test you. בנימי, איזה weapon. צ'ארג'ר רלגן. טוב, אתם חייבים. וואו, 181 פויזן. 306 פויזן. אתם חייבים. קדימה, קדימה. לא מאמין. איזה באסה. מה קרה פה בכלל? 790 פויזן? טוב, הוא כאילו באסה, לא קיבלנו שום דבר. אוקיי, אל תגידו לא קיבלנו שום דבר, כי קיבלתי Enchant an item with damage effect, Sanguine Valley. זה דאבל דמג', זאת אומרת שהרלגן במקום לעשות 830 עושה 1660. מדהים. תראו זה יפה, זה גם אובסידיאן. מגניב לאללה. אין לי מה לעשות והם אקספדישן טיקט. בוא נביא שוקולד, נביא את הכי יקרים כדי להביא לי עוד HP. מאק. מאק הוא עוד דמות, מאק בעיקר אוהב לעשות דברים שקשורים לפויזן. בוא נקווה שאנחנו ננצח אותה. מה יש לו? יש לו... וואו, האמת שמאק זה אחד הדמויות שאני הכי פחות מבין בהם. דווקא פריז על זה, נו באמת. עוד פעם אחת, יאה, בייבי. 237 פויזן, 122 בר. אני אפילו לא מבין מה קורה פה, כאילו, באמת, לפעמים עם מאק. אנשים מגיעים איתו לבילדים פשוט משוגעים. When you poison yourself, your weapons gain plus damage equal to... כואב לי הראש רק לראות את זה. מאק לא בשבילי. אבל, 7 ניצחונות, ו4 צ'סטים, מדהים. Study gain one additional XP זה טוב, אבל קיוריו יכול להביא לדברים של... גם שדרוגים דמג' כי כל דבר שמעלה לי את הדמג' זה כפול. אבל יכול להביא דברים של reduce לקולדאון. כמובן שאני לא אקבל, כי זה לא... אתם רואים זה כשאני בוחר את זה, אני מקבל 4 דמג' אז הוא יקבל 8, אז זה פה 1668. 1668. אגב, לא חייב לזרוק, אני סתם עושה את זה. שאפשר לא רוצה. לא רלוונטי. תן דברים של קולדאון. כלום. אקסטרה דמג', ריג'ן. יש דברים שאני לא מסביר. אם תאהבו את זה ותראו ותרצו שאני אעשה ממש סרטון הסבר על הכל, אז אני אתמקד יותר על כל דבר. Charge the tech item to the right of this 1 second. When you buy this, get a small item tech. זה כאילו... לא, בטרי זה 3 שניות, זה מטורף. תכלס, הדמג' של אלה לא מעניינים אותי. אני רוצה שזה יעשה את charge. זה 3.8. אני אגיד לכם מה הקטע עם הלייטבולב. הרי כל פעם שאני משתמש בטק אייטם, הריילגן עושה לי צ'ארג' של 2 שניות. הלייטבולב הוא אוטומטית כבר עושה צ'ארג' של שנייה. זאת אומרת שהריילגן יעשה כל 4 שניות, הוא יעשה צ'ארג' של 3 שניות נוספות. וזה כל 3.8 שניות הוא עושה צ'ארג' ל2 שניות. אז אני חושב שזה הרבה יותר טוב מאשר הלייזר פיסטול. Charge the tech item to the right of this לשנייה. כן, זה הרבה יותר טוב, אחי. מה זה? הולוגרם פרוג'קטור, לא נראה לי שראיתי את זה. At the start of each fight, transform into a gold copy of another small, non-legendary item you have for the fight. זאת אומרת שאם נגיד, אני שם אותו פה, אני שם אותו במקום משהו. נגיד אני שם אותו במקום, לא יודע, הלייטבולב. אותו אני צריך רק בגלל המולטיקאסט, הוא לא באמת עושה משהו. אני שם אותו במקום הלייטבולב, זה 50-50 שהוא נהיה בטרי והוא עושה צ'ארג' ל-Weaponized Core, או שהוא נהיה קריס ארמי והוא לא עושה כלום. לא נראה לי, אני אוהב את זה כמו שהוא עכשיו.
מלא פריז. לורד אוף דה וייסט יכול לתת לי דברים שקשורים לקריט. יכול להיות טוב דווקא. את זה. Your weapons deal double crit damage. אין לי הרבה קריט, כולה 10%, אבל עדיין משהו. Return to the bazaar. מדהים. Do not corrupt us. כמה פעמים הוא עבד? תראו, פעם אחת והוא כבר עשה פעמים 3,400 דמג'. השלחתי גם מראה לי, אני יכול להיות מטורף. weapons נראה לי. עוד שוקולד בר, לעלות לי את זה. לא, My לא יכול battle להיות. days are over, but my weapons crave more. טסלה קוי זה טק. אבל אני לא חושב שזה בשבילי. תור לזהר, איך אני אוהב אותו. אבל אנחנו לא עושים דינוזאורים. אובסידיאן רקס פקס. הלוואי והייתי עושה דינוזאורים עכשיו. טוב, יש לי את הכסף. Nouveau teacher. אני לא עושה דינוזאורים, כי גם לא התחלנו מזה, כבר עשינו מקס לאובסידיאן ריילגן. אבל כי הקור. יש קור ספציפית שהוא ממש מעולה לדינוזאורים, שהוא נקרא פריימל קור, אני חושב. שהוא מעולה. ואז עובד מעולה עם דינוזאורים, אבל בסיטואציה הזאת פחות עובד. סקילס. הייסט and charge. הייסט פחות טוב לי, charge יכול להיות לי מעולה, אבל גם יוניק דולי. אני עושה המון צ'ארג'. אני שונא את הבחירות האלה. יוניק דולי זה דברים שקשורים לקור. When you use the core, slow haste. דברים כאלה שזה טוב, זה לא רע. אבל אם אני אקבל דברים שעוזרים לי בצ'ארג' זה מדהים. בוא נבדוק, יאללה. The first time is a large item each fight, haste 2 item. כאילו כל פעם ראשונה שאני משתמש בזה אני עושה haste לשתי אייטם שזה מעולה. When you haste your item gain crit chance, אני בינתיים לא עושה haste. 10 שניות, 10 פעמים הראשונות שאני עושה פריז, אני עושה haste לקור. זה לא שאני לוקח את קפטן צ'ארג' למרות שבגלל, אני חושב שזה טוב. כי גם ככה הקולדאון שלי לא ארוך, 3 שניות של haste. כן. Friends לא רלוונטי, slow גם לא רלוונטי, temporary boost בוא נלך על זה. עכשיו temporary boost יכול לתת לי או 388 אקסטרה HP לקרב הקרוב, או שהאייטמים שעושים heal מקבלים heal אבל אין לי אייטמים שעושים heal, או שאני נותן לכל ה-weapons שלי 25 דמג' זה אומר שזה מקבל 50. לא נראה לי שדמג' זה מה שעושה לי עכשיו. בוא נביא עוד HP. another דולי. יאללה בוא ננצח. בוא נקבל על הפעם הראשונה 10 ניצחונות. עושה הרבה פויזן. הרבה פויזן, כמה שילד. פריז, כמו שראיתם. אבל לא, פשוט האובסידיאן ריילגן זה שבור. עד שהוא מצליח 146 פויזן זה כלום לעומת כמות הדמג' שאני עושה. מדהים, וואו. לא זה ניצחון. לא רוצה לפתוח פה. לא זה כנראה ניצחון. small items. זה לקבל בטריה שיכול להיות מעולה. אגב, שתדעו את זה, השארתי כי כל תחילת יום אני מקבל פרנד שאני פשוט יכול למכור אותו כי אני לא צריך אותו. בוא נביא את זה. לא רלוונטי, שום דבר פה לא טק. אופה. לייטבוב ב3 שניות? מדהים. כל 3 שניות היא עושה צ'ארג' פעם אחת פלוס 2, אז זה 3 שניות לזה, מדהים. פול, לארג' אייטם, לא כזה רלוונטי, רק כשאני שם לב שהוא נשען על הבניין, זה מטורף. לא כזה רלוונטי, כי זה כבר בדיימונד, אז אני לא יכול לשדרג את זה יותר. עוד שוקולד בשביל שיהיה לי עוד HP או weapon, וואלה, עוד שוקולד. וככה יש לי מלא כסף. מתי שדרגתי את הלייזר פיסטול? לא זוכר מתי שדרגתי את הלייזר פיסטול.
וויד קולאסוס. 3 XP שזה מעולה, הוא לא מביא לי בהכרח דברים שאני רוצה, אבל 3 XP. הוא הורס דברים. אתם תראו, הוא עושה דיסטרוי. כל עוד הוא לא ירוס לי את האובסידיאן ריילגן, או שאני ארוג אותו לפני שהוא הורס בכלל משהו, זה יהיה מעולה. בואו נראה מה קורה. 10% קריט, אני מת על זה, תקשיבו, זה בילד מטורף. בילד שבור. גולטיר פרנד לא רלוונטי, גולטיר אייטם לא, בתקווה שנקבל קולדאון. XP גם מעולה. ועוד פרילות. המשחק היום אוהב אותי. 9% ירידה בקולדאון, למשהו אחד או 4% להכל, קל 9% לריילגן. צ'בולטיר. When you sell this, reduce your leftmost item cooldown ב-9%. זאת אומרת, כשאני מוכר את זה, האייטם הכי שמאלי יורד ב-9%. אז זה 9.6, 8.7. מדהים. וזה, when you sell this, gain 2 XP. אז עכשיו אני על XP 1. עכשיו אני על 3 XP. רובי, ברן אייטמס, לא מעניין אותי, לא מעניין אותי, לא מעניין אותי, לא מעניין אותי. גמבול זה או קריט או HP או דמג' רנדומלי שאני פשוט מוכר ואני מקבל את הבאף הזה, לא נראה לי אני צריך את זה. סינדר זה מוסיף לי לברן שאין לי שום דבר שעושה ברן, קאבס ארמורי אולי אני אקבל אותו. Non-tech items are increased by 1 second. לא משהו רציני. יאללה מק, בוא ניתן בראש. מק מפחיד אותי. קרקע אני לא מבין אותו. מק מפחיד אותי. אני שם עלי קריט, זה כן. שבור זה, אני מת על זה. האובסידיאן זה מה שעשה לי פה את המשחק. אחרת אני הייתי מתקשה מאוד ואולי כבר הייתי מפסיד. אבל הדאבל דמג' ריילגן, זה ביחד עם ה-Weaponized Core, זה חבל על הזמן. הולך ל-JJ, מה יש לך להביא לי? רימוט קונטרול הוא טק, וכשהוא, כל 10 שניות הוא עושה use the core, זאת אומרת שהוא עושה לזה הפעלה, אבל עד אז אני כבר אמור לנצח. קינטיק קנון זה גם מעולה, אבל זה לא הבילד שלנו. האמת שדרג את ה-Weaponized Core עוד רמה. אני בעיקר, תכלס, אני לא צריך כלום, אני סתם בודק. וויד גלם הוא הורס משהו על ההתחלה, נראה לי. או שהם שינו את זה. בואי ננסה. The first time you use an item, destroy an item. אם הוא לא הורס לי את הרגע. וואו, טוב תקשיבו, עזבו. מה אני מדבר בכלל? זה לא רלוונטי. אני יורק פה את הבוסים הכי קשים על ההתחלה. Spices. זה 9 שניות, וכל הנשקים שלי מקבלים את הדמג' של הנשק הכי חלש. זאת אומרת, כרגע זה Weaponized Core, שזה או לא דולי, קריס ארמי נייף, שזה 24. אבל שוב, בזמן הזה הם כבר מתים. 9 שניות, אין לי למה. upgrade in item. תכלס פה, אני חושב שאני אשדרג את הבטריה, כי שוב, יש לי מספיק דמג'. ה-30 דמג' כמובן שזה 60 בגלל שזה אובסידיאן, בגלל שזה דאבל דמג'. אבל נראה לי אני אשדרג את הבטרי. כי עכשיו הוא עושה צ'ארג' של 4 שניות. זאת אומרת, הוא מדלג כל פעם, הוא מדלג 4 שניות. זה מטורף. גרנדמאסטר, סל סקילס אפגרייד. איזה סקילס אני רוצה לשדרג? זה טוב, אבל נגיד, הדבר היחידי שאני רוצה פה זה נגיד את המשין לרנינג, של לשדרג את ה-Weaponized Core. אבל גם קפטנס צ'ארג', אבל זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי, זה בסדר. תכלס, האמת שתכלס רק זה וזה אני פחות רוצה. גמבה? שאני עושה איזה פלייט סייף ולוקח 1300 שילד. נעשה גמבה. טוב, אני אקח את הדיפנס מטריקס.
בפעם הראשונה שאני משתמש באיזשהו אייטם, אז עכשיו, מקודם זה היה 30%, או 25%, סליחה, אז עכשיו זה יהיה על 50%, זאת אומרת 2865 שילד, כי זה 50% מה-HP שלי. שוב, בוא ניקח עוד קצת שוקולד, יום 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 יום. נום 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 נום. ספייסי זה גם נום האמת. שרימפ לכאלה שאוהבים. יאללה. אחרון. בהצלחה. אוי, נברן צ'ארג'. או, מי גאד. מה קורה פה? מה קורה פה? טוב, אני אפילו... זה when you slow, זה כשהיא עושה slow, אז היא עושה... צ'ארג'ים, בעיקר, כאילו. של ברן, של פויזן, של דמג', יש לה מלא אובסידיאן, אובסידיאן, אובסידיאן. השיפרק שלה זה... כל האקוואטיק יש להם כפול 2, יש להם עוד אחד, כאילו מולטיקאסט. מה לזה קרה פה? אני הפסדתי. כאילו הפסדתי, אני מגיע ללס צ'אנס, שעכשיו אני אראה לכם מה זה. ברגע שאני מגיע לפרסטיג' 1, יש לי בעצם עוד הזדמנות אחת לעבור עוד יום אחד, עד שאני מפסיד הכוונה. אז נגיד במקרה שלנו, יום הבא אני אמור לנצח. ואז יש לי פה אופציות לעשות upgrade. Upgrade your bronze tier and silver tier items to gold, שזה לא רלוונטי לי. 20 גולד ו5 XP לא רלוונטי לי, או enchantment. heal ו-poison. שתיהם די מאפנים. כי אני לא רוצה לשנות משהו לאובסידיאן. אני יכול להביא heal ל-weaponized core. בוא נביא heal ל-weaponized core, אני יודע. תן לי עוד טיפה heal. משהו בקטנה אפילו. עכשיו זה יהיה restorative weaponized core. עוד הזדמנות אחת. נראה אם ננצח או ניקשל. סטריט פסטיבל זה לקנות ממוכרים אחרים. לא נראה לי אני צריך את זה. בוא נשדרג את ה-HP שלנו. זה ודאות תמיד טוב. small items זה רק בשבילו פחות שנייה, לא כזה רלוונטי, אני מעדיף להביא לי עוד איזה, אופה, זה טוב. אני אמכור רגע שנייה את השוקולד. סקילים. דיימונד טיר סקיל זה קשה מאוד לוותר על זה, אבל haste and chart סקיל... לא, בוא נביא לי דיימונד טיר סקיל. למה דברים של ברן? כאילו, מה הקטע של המשחק הזה? אתה שנייה עוזר לי... טוב, when the first time you use a large item, each fight freeze one item ל5 שניות, זה דווקא טוב. יאללה, נו. initial chill. מורגולוס. אני לא באמת רוצה ממנו וממנו משהו. אמנם זה יותר XP, והוא כן יכול להוריד דברים טובים, אבל הטרש טייטן זה... כל פעם, אני יכול לקבל את הסקיל שלו, שכל פעם שאני משתמש בסמול אייטם, אתה עושה צ'ארג' ללארג' אייטם. זה לונג שוט, יש לי פה הרבה דברים לקבל חוץ מזה, בוא נראה אם אני מצליח לעשות את זה. כמובן. אחלה קריט. למה אתה לא עושה את הקריט הזה ב-PvP? ו... דבר לקי. ארטיזן דון, אני יכול לשדרג דברים, בוא נשדרג דמג' לזה, אז עוד 20 דמג'. זה גם משהו. small and large item, אולי נקבל משהו רלוונטי. וכרגע הזדמנויות האחרונות. טוב, לפני שנעבור, כי זה יהיה הפעם האחרונה, בוא נראה מה יש לנו פה. כל הבילד שלנו מסתמך על אובסידיאן ריילגן, שזה when you use another tech, אתם זוכרים, tech פה רשום לנו, הוא עושה צ'ארג' לשתי שניות, וזה אובסידיאן אז הוא עושה דאבל דמג'. קריס ארמי נייף הוא פרנד, והוא טק, אז כל פעם שהוא עובד הוא עושה צ'ארג', אבל הוא בעיקר פה בשביל הפולס רייפל, שיש לו אקסטרה מולטיקאסט אם יש לנו פרנד, צמוד אליו. ה-Weaponized Core זה גם טק, וזה גם כל פעם שהוא עושה פעולה,
הוא מביא דמג' למשהו מימין. כל פעם שפועלים משמאל אז הוא עושה לזה צ'ארג', בגלל זה שמנו פה את הפולס רייפל. הלייטבולב 3 שניות שהוא עושה צ'ארג' לאייטם מימינו, למוצר מימינו, לשנייה, ובגלל שזה עדיין טק אז הוא עושה צ'ארג' ל3 שניות. הבטרי אותו דבר 4 שניות לשמאל. אז סך הכל זה הכל כדי להפעיל את הריילגן כמה שיותר פעמים, כמה שיותר מהר. סקילים, יש לנו פה הרבה סקילים שהם לא באמת עוזרים. הדיפנס גריד זה מעולה. הוא פשוט נותן לנו חצי מהחיים שלנו בשילד, שזה ממש טוב. אינישל צ'יל רק קיבלנו את זה ועדיין לא הספקנו אפילו לראות את זה בפעולה, אבל זה עושה פריז למשך 5 שניות. זה, האמת שזה עכשיו מתחיל להסתדר כי אתה מקבל עוד 3% קריט, בסדר. יש לנו פה הייסט, עוד קצת דמג'. יאללה דולי, בבקשה תהיה גרוע. בבקשה תהיה גרוע. עוד קייק, לא אני דולי, אתה דולי. אחלה סקין אגב. משחק מעולה באמת. אוקיי, אני אפילו לא הבנתי. 3 יו-יו. על מה הוא בנה? שהם יעשו צ'ארג' אחד לשני? קודם כל ניצחנו, מברוק. איזה כיף. והיה לו את הסקיל הזה, גלאס קנון. לשני השחקנים יש הדמג' זה כפול. הוא פשוט עזר לי כי היה לי עכשיו קוואדרופל דמג'. עשיתי 10,000 דמג' תוך 3 פעמים, בוא נראה את זה עוד פעם. תראו, זה הופעל, אז זה הופעל, באם, באם, באם. אני לא חושב, הפולס רייפל עבד בכלל פעם אחת? כן, עבד. מדהים. חבר'ה, זה משחק מעולה, דה בזאר, הוא בחינם, אגב, אם לא אמרתי את זה. הבטחתי לכם שאנחנו גם נעשה אנבוקסינג לקצת קופסאות שמצאנו, אז אנחנו נעשה את זה גם. בואו נראה מה אני יכול להשיג פה. בואו ניקח פה תמונה לזה, אחרי זה. ו6 קופסאות, בגלל שניצחנו מלא. ולאט לאט נעלה ברמה. 5 גול סקיר זה טוב. יש לי מספיק קופסאות לפתוח נראה לי, יש לי 15. יאללה, בוא נפתח לכם 10, בוא נראה מה נקבל. בתקווה שנקבל איזה בורד או איזה משהו מגניב או איזה סקין מטורף. איך 2 רגים אותו דבר? כאילו תודה, אבל למה 2? טוב חבר'ה, זה היה הבזאר, תודה רבה שצפיתם. אני אשתדל פעם ביום לעלות סרטון, אולי יותר אולי פחות, נזרום, נראה איך זה יהיה, זה בעיקר גיימינג אנד צ'יל. שמח שנהנתם, ביי.